טוב, אז ערב טוב לכולם ולכולן, ואני שמחה להיות כאן ושמחה על היוזמה הזאת, אז תודה שושי, ותודה לך אטריום, ונצא לדרך. אז איכשהו מצאתי את עצמי בסיטואציה קצת משונה. עסקתי במשך הרבה מאוד שנים במחקר שהניב את הספר, שאת התמיכה שלו אתם רואים כאן בצד שמאל. הספר הזה עוסק כולו בהתארגנות אזרחית במלחמה, בעצם. הנושא שלו, בעצם צללתי לתוך מלחמת העצמאות, מלחמה שנמשכה במשך למעלה משנה, אבל היא מוכרת בעיקר מלחמה שהתרחשה בעיקר ב-48, אבל גלשה גם קצת ל-49, והתחילה גם בסוף 47, ובמשך הרבה מאוד שנים, חפרתי בארכיונים ובתוך ניסיון לשחזר את החוויה של הציבור היהודי האזרחי במלחמה, מתוך מחשבה שזאת הזדמנות קצת להבין איך חברה אזרחית עוברת מלחמה. ואחת מהתופעות הבולטות שנחשפתי אליהן זה תופעה של פליטות פנימית, הכותרת המלאה של ההרצאה, שמשום מה נתנו לכם רק את הכותרת היותר מקוצרת, הכותרת המלאה של ההרצאה זה פליטות פנימית וחוסן קהילתי. למה פליטות פנימית? כי היא תופעה של אנשים שנעקרים מבתיהם במהלך מלחמה, ונשארים בעצם בתוך גבולות הטריטוריה המדינית שבתוכה הם מתגוררים. מצאתי את עצמי חוקרת, שצללתי לתוך התופעה של 48, תוך חיפוש אחר החוויה אזרחית של המלחמה. אחת התופעות הבולטות היה התופעה הזאת של פליטות פנימית. אנחנו מדברים על סדר גודל של 70 אלף מתוך פחות מ-700 אלף איש שחוו פליטות פנימית במשך תקופות ארוכות מאוד, למעשה רוב המלחמה. זאת אומרת, זה אחוז די גבוה מהאוכלוסייה שהיה בסיטואציה של פליטות פנימית. לא העליתי על דעתי שחיטטתי במסמכים הארכיוניים, לא העליתי על דעתי שהנושא הזה יהפוך להיות כל כך רלוונטי לתוך לחיים שלנו היום, ובעצם קרה לי מין דבר משונה כזה, שכהיסטוריונית אני רגילה לחקור דברים שהם הם בעבר, ובעצם הייתה לי קצת, אני חווה קצת חוויה של לאלו מכן שמכירים את הסיפור של מרי פופינס. אני מרגישה שלא שאני קופצת לתוך התמונה, אלא שהתמונה קופצת אליי, ואיכשהו הסיפור ההיסטורי והחיים האמיתיים התערבבו לגמרי אחד עם השני. אז מה שאני הולכת לעשות היום זה קצת לנוע בין שני העולמות האלה. אני לא הולכת לדבר על הפליטות של 2023, אני לא חושבת שיש לנו עדיין פרספקטיבה, אני קראתי לזה מבט על 48 מ-2023. כי מה שאני רוצה לעשות זה קצת לדבר על התופעה, וקצת על ההמשגה שלה, אחר כך אני אצלול איתכם קצת להיסטוריה, ואנחנו קצת נסתכל על החוויות הפרטניות של קהילות שונות של פליטים פנימיים ב-48, ואחר כך אנחנו, תוך כדי הדיון הזה, גם נשאל את עצמנו בסוף קצת שאלות על מה שונה, או קצת נעשה איזושהי רפלקציה על החוויות של 48 מול החוויות של 2023. אוקיי, אז בואו נתחיל. אז אם היינו בכיתה רגילה, אז הייתי שואלת אתכם מה אתם רואים בתמונה, אבל מכיוון שאנחנו לא בכיתה רגילה, אנחנו בכיתת זום, אז אני אגיד לכם מה אנחנו רואים בתמונה. אז מה שאנחנו רואים בתמונה זה צילום של כרם התימנים ב-48. ככה נראתה כרם התימנים, שכונת כרם התימנים ב-48, כמו שאתם מבינים, שכונה שנפגעה מאוד בשלבים שונים של המלחמה. אני מניחה שזה בשלבים יותר מאוחרים, כשממש היו ההפגזות המצריות, אבל אני לא בטוחה. מה שאני כן יכולה לומר לכם, שהתופעה הזאת של שכונות בתל אביב, שהיו שכונות ספר, בעצם הגבול בין תל אביב ליפו, הוא גבול מפותל כזה, ויש בו הרבה מאוד שכונות שנמצאות על הגבול המפותל הזה,
ובעצם מה שקרה זה שכשהחלה הפרצה האלימות בין יהודים לערבים בארץ ישראל, בעצם האנשים שהתגוררו משני צידי הגבול המפותל הזה עשו את הפעולה המתבקשת ופשוט ברחו כל אחד, כל אחת מהקהיל, אנשים ברחו כל אחד נגיד לקהילת האם שלו. אז התושבים הערבים של יפו ברחו אל תוך יפו, והתושבים היהודים של תל אביב או תל אביב יפו ברחו אל תוך תל אביב. ובעצם החוויה הזאת היא חוויה שנמשכה לאורך, כמו שאמרתי, כמעט שנה, אבל היא גם חזרה על עצמה בערים גדולות אחרות בארץ, בחיפה. זה קרה רק בכיוון הפוך, מהעיר התחתית אל מורדות הכרמל, ובירושלים זה קיבל כל מיני, זה התרחש בכל מיני מקומות, אבל אני אזכיר היום את הסיפור המפורסם של היישוב של הקהילה היהודית ברובע היהודי, בחוויית הפליטות הפנימית שלהם. לפני כן, אולי נגיד כמה מילים על ההמשגה. כי מה שמעניין אותי זה לא רק התופעה של הפליטות, מה שמעניין אותי בעיקר זה התופעה של איך קהילה עקורה מתמודדת עם המציאות הזאת של להיות, היום אנחנו משתמשים הרבה במושג קהילות מפונות, או קהילות של מפונים. אצלנו במדרשה, במדרשת בן גוריון, במקום שאני חיה בו, יש כאן הרבה מאוד משפחות ששייכות לקהילות כאלה, ואנחנו קוראים להם האורחים. אני חושבת שזה שם יפה, או קהילות אורחות. המושג שהם השתמשו בו בזמן אמת, הם קראו לעצמם, בתל אביב הם קראו לעצמם פליטי שכונות הספר. המושג, בכל אופן מה שמעניין כאן זה שבעצם ההתמודדות עם המצב הזה, בעצם מחייבת או מציבה אתגר לכושר עמידה. אז בואו נדבר, קודם כל נבהיר קצת מושגים. אז זה קורה במצב משבר, ומצב משבר בהגדרה מאוד בסיסית ומקיפה זה אירוע קולקטיבי או אירועים קולקטיביים שלפחות באופן זמני, ולפעמים גם במשך שנים, משהים את חיי היומיום והשגרה לנוכח נזק רחב היקף, והרבה מאוד מהמחקר שעוסק במשבר, עוסק במשברים שנעשו משברי טבע, אסונות טבע, אבל גם משברים שנעשו כתוצאה מהתנהגות אנושית, כמו מלחמות. והמושג כושר עמידה או resilience, הרבה שנים הסתכלו עליו בפרמטרים קשיחים. תשתית חומרית, מה התשתית החומרית של הקהילה, מה התשתית הכספית של הקהילה הנפגעת, מה בעצם הטובין שעומדים לרשותם כדי להתמודד עם הסיטואציה המשברית, במקרה שלנו, סיטואציה של עקירה, ובמשך השנים הבינו שזה לא מכסה, זה לא מסביר את כושר העמידה. זאת אומרת, ההסתכלות רק על מהם האמצעים החומריים שיש לקהילה להתמודד עם מצב משברי, זה לא מספק הסבר מספיק טוב למה בסוף גורם לקהילה להצליח לתפקד או לנהל סוג של חיי שגרה, ובעיקר אחר כך להשתקם באופן מיטבי. ואז שמו לב שבעצם צריך להוסיף הגדרה על בסיס פרמטרים חברתיים לכושר עמידה. והפרמטרים האלה כוללים בראש ובראשונה מערכות יחסים בין חברים בקהילה, גם בצורה חשובה מאוד, כאלמנט חשוב מאוד, זה מבנים ארגוניים של הקהילה, וכמובן השילוב בין השניים, בין מערכות יחסים ומבנים ארגוניים, הוא באמת מנבא טוב לכושר עמידה של קהילה. המושג חוסן קהילתי צמח מתוך זה, והגדרה שאני הכי אוהבת, זה הגדרה של חברתי קוני אוזאווה, ש... הרגמתי לכם את זה מאנגלית, יכולתה של קהילה להגיב לאירועים לא צפויים ולא רצויים, בעבודה משותפת של קבוצות ויחידים, שמצמצמת את ההשלכות המזיקות של המשבר. קהילה חסינה, לפי ההיגיון הזה, קהילה ששואבת את הכוח והיציבות שלה מההון החברתי, כלומר, מהרשתות החברתיות ומהערכים של אמון והדדיות שנלווים להם, בתוך הקהילה ובין הקהילה לבין מעגלים אחרים חברתיים, שמתרחשים סביבה.
אוקיי. אז נחזור לעבר, אני אקח אתכם למקום, לקומפוס זון שלי, ונחזור ל-48, ושוב, אם היינו בכיתה, אז הייתי שואלת אתכם, ומה זה? אז הראיתי את התמונה הזאת לקהילה שאני פוגשת, קהילה מפונה, שנמצאת במצפה רמון כרגע, והם ישר זיהו מה זה. הם אמרו, מה? זה קהילה של אנשים שפונו מבתיהם, ופה הם מאלתרים לעצמם את החיים החדשים שלהם. אז כן, זה מבנה בית הכנסת הגדול בתל אביב, ובית כנסת, כמו בתי כנסת ובתי ספר, היו הפתרון המיידי שעקורים, אנשים שברחו מבתיהם באזורי הספר, מצאו ב-48. וככה נראה בית הכנסת הגדול בזמן שהתגוררו בו קהילות של אנשים שהתפנו או בעצם נעקרו מבתיהם. וזה בית ספר תחכמוני בתל אביב, ברחוב לילינבלום. אתם מבינים, אפשר להבין מתוך התמונה, מלבד זה שיש כאן סיטואציה שבה בולט מאוד שאנשים מאלתרים מרחב מחיה חלופי, אבל דבר שכדאי מאוד לקחת אותו בחשבון, בעיקר לאור זה שיש לנו איזה בסיס להשוואה היום, שבעצם האנשים האלה, הם לא פונו באופן מסודר, הם נמלטו על נפשם, ובתוך ההימלטות הזאת שעל נפשם, הם בעצם מצאו את עצמם מחפשים מקום פנוי וקורת גג. עכשיו, כיוון שאני בזום, אתם רואים את התמונה של הבית ספר, כן? תאמנו לי בבקשה אם רואים את התמונה של הבית ספר. כלומר, רואים עגלה, ילד קטן בעגלה, רואים את זה? אני רוצה להיות בטוחה שרואים את הדבר הנכון. אטריום, אתה יכול לעשות לי, אתה יכול לאותת לי אם אתה רואה, שרואים את הדבר הנכון? העגלה. כן. יש ילד קטן באמצע, רואים? הכיסא, כן, ואנחנו בכיסא, רואים... אוקיי, הכול. 100%. בסדר, אז רואים בית ספר וכביסה תלויה מלמעלה, כן? אז אני בסדר, אנחנו בסדר עם זה. יופי. אז אחד הדברים שחשוב להבין זה שהאנשים האלה, לא, אנחנו מדברים על סיטואציה שמתחילה כשעוד אין מדינה, ובאמצע הסיטואציה פתאום, זאת אומרת, יש מדינה, אבל המלחמה הזאת היא מלחמה טוטלית, היא פוגעת בכל תחומי החיים, האמצעים המאוד מוגבלים וכוח אדם המאוד מוגבל, מתעסקים בהרבה מאוד דברים, והתוצאה היא שלרוב, ברוב המקרים של הפינוי, בעצם הפינוי נעשה באופן ספונטני, ואנשים פשוט מוצאים להם קורת גג חלופית באופן מאותר. והתוצאה היא שרוב האנשים מצאו מקומות מקלט בבתי ספר, בתי כנסת, והם היו ברי המזל, אנשים שהיו פחות ברי מזל, מצאו מקומות מקלט בגינות של בניינים שהיו בהם חדרי כביסה, בחדר הכביסה היה ברז, אז אפשר היה להתגורר שם, ואפילו היו מקרים שאנשים פשוט התגוררו בחדר מדרגות. אחר כך, כשהמלחמה נמשכה, והצד היהודי התחיל לכבוש יותר ויותר אזורים ערבים, שהתפנו או פונו מיושביהם, אז בעצם נוצר התופעה שלימים פונתה רכוש הנטוש, ואנשים עברו לגור בשכונות או בכפרים ערבים שפונו מיושביהם. עכשיו, איך אנחנו יודעים מה קורה או מה עובר על האנשים האלה, אנחנו היסטוריונים, אז איך אנחנו יכולים לדעת מה עובר על האנשים האלה בתוך החוויה הזאת, ומה מעסיק אותם, מה הם מתמודדים? אז כמובן שהדבר הראשון שהם רוצים זה קודם כל למצוא גג, הצרכים הבסיסיים ביותר. אני חייבת לומר שבתור מי שצפתה על התופעה הזאת מ-2023, זה מאוד מאוד בלט כאן בקהילת מדרשת בן גוריון, היה מין וואטסאפ כזה קהילתי, שבו כל הזמן בעצם הזרימו את הצרכים. זה מאוד בלט שהצרכים הראשונים היו צרכים חומריים, אנשים היו צריכים לצייד את הבתים, הם היו צריכים בגדים, הם היו צריכים ציוד מאוד בסיסי. אבל בשלב מסוים, במקרה של הקהילות שאני הסתכלתי עליהן, בשלב מסוים, אוקיי, אז היה להם קורת גג, אבל הם בעצם הבינו שאחד הדברים החשובים זה להביא לתודעה את המצב שהם נתונים בו, כדי לנסות ולקבל קצת יותר עזרה, ואולי גם כדי להציף כל מיני בעיות וחיכוכים שנוצרו כתוצאה מהפלישה שלהם, כי בעצם היה כאן איזושהי התנהלות ספונטנית, שגם יצרה חיכוכים, כי אם פולשים לבית ספר,
אז מה עושים עם הילדים שרוצים ללמוד בבית הספר? אז מתארגן ועד ההורים ואומר, לא, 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 זה לא בסדר שהפליטים נמצאים בבית הספר, צריך להוציא אותם. וככה נוצרה, מתחילות להיווצר התאגדויות של פליטים, ככה הם קראו להם, ועדי פליטים, הם קראו לעצמם, ומהר מאוד ועדי הפליטים התכנסו ביחד והקימו ארגוני גג של פליטים, או כמו שאפשר לראות בפוסטר הזה שהם הפיצו, גוף שנקרא הוועד המאוחד של פליטי חיפה, זאת אומרת לאט לאט מתחילים להתארגן אנשים, בעצם ועדים של פליטים מתחילים להתארגן אחד עם השני, והם מתחילים בעצם לייצר לעצמם, הייתי אומרת, קבוצות ייצוגיות שמתחילות גם לתבוע תביעות. אז בואו נעיף מבט קטן על, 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 על הפוסטר הזה, תושבי חיפה. אז קודם כל מה שמעניין בפוסטר הזה, זה שכבר אפשר לראות דרך הפוסטר הזה, דרך ה... כן, זה, אני קוראת לו פוסטר, זה בעצם דף מודפס שהודבק במקומות שונים בעיר. ובעצם מדובר על, על פנייה של ועד, הוועד המאוחד של פליטי חיפה, פונה אל ציבור תושבי חיפה. אז לא נקרא את כל המסמך, אבל נציץ עליו. תושבי חיפה נקראתם לשלם מיסים חדשים, אמרו לכם שכספים אלה יוצאו לשיקון הפליטים, להסתרת קלון מחוסרי הגג מעירנו. האם התעניינתם איך מוצאים כספי הציבור? מה פעל ועד הקהילה עד כה למען הפליטים? ועד הקהילה פרסם תוכנית לפתרון הבעיה. תשימו, אם אתם יכולים לשים לב שיש כאן הרבה ביקורת, ויש כאן אפילו סרקזם, בעצם הביקורת היא על הגוף שתפקד בתור הרשות המוניציפלית, כי עיריית חיפה, שהייתה עירייה דו-לאומית למעשה, הפסיקה לתפקד, ומי שנכנס לתוך הוואקום הזה היה גוף שנקרא ועד הקהילה, ובעצם הפליטים, ועד הקהילה היה זה שניסה איכשהו לנהל את המשבר הפנים עירוני. וחלק מהמאמצים לנסות להתמודד עם המשבר ההומניטרי, אז גבו כספים מהציבור, אבל בעצם הוועדים האלה הרגישו שהפתרונות שמציעים הם לא פתרונות שלוקחים אותם בחשבון. לאחד הטענות שלהם הייתה שבעצם רוצים לשלוח אותם למחנות אוהלים, והולכים לבזבז כסף על מחנות, אוהלים, אני אקריא לכם, לפי תוכנית זו יופקר חלק הארי של הפליטים למחנות אוהלים, למען הקמת המחנות מתכוננים לבזבז 18,000 לירות מכספי הציבור, אלפי לירות שנאספו למען פתרון בעיות השיקון, עומדים להוציאם למען הקים מחנה בדואים בעיר העברית, ככה אנשים דיברו אז, זאת הייתה השפה של התקופה, ובעצם היה כאן איזושהי, זאת הייתה הדרך שלהם להגיד, לא, אנחנו, יש לנו מה להגיד, אתם לא תכפו עלינו, כל תוכנית, אנחנו מתארגנים ואנחנו דורשים שיקחו בחשבון גם את הצרכים שלנו. אני מציעה לך, אני הזזתי קצת את התמונה כדי ש... שתראו את המסמך השני. המסמך השני הוא באמת מסמך פליטים קלאסי, במובן הזה שהוא כתוב על נייר... הקראי שמצאו, אתם רואים, זה נייר חשבון, תלוש מאיזה מחברת, אגב, מצאתי די הרבה ניירות כאלה בארכיון העיר חיפה, ופה ממש אפשר לראות שהמכתב הזה, כן, תסתכלו פה למטה, בשם הוועד המאוחד של פליטי חיפה, יש כאן כמה חתימות של אנשים, דוד כהן ואליהו רוזיאן, מסמך הזה יש לו מטרה אחרת מלבד להפנות את תשומת הלב הציבורית לבעיות של הקבוצה הזאת. המטרה שלהם כאן היא בפירוש לבקש שיכירו בהם לנציגי הקבוצה, זאת אומרת קבוצת הפליטים, הפליטים הפנימיים של חיפה. אגב, פליטות פנימית זה מושג שאני משתמשת בו, כי זה מושג שהיום זה המושג שמכירים בו, שרוצים לעשות הבחנה בין פליטים כאנשים ש... יוצאים מהטריטוריה הגיאוגרפית או מגבולות המדינה לעומת אלה שלא, אבל הם עצמם קראו לעצמם בפשטות פליטים, ובמסמך הזה ממש אפשר לראות את ההתארגנות שלהם ואת התביעה שלהם שיכירו בהתארגנות הזאת. זאת אומרת, מדובר כאן על אנשים שהם רוצים להיות מעורבים,
בתהליך שישפיע על גורלם. הם לא רוצים להיות פסיביים, הם מניחים הנחה שהיום אולי אנחנו לוקחים אותה יותר כמובנת מאליה, שזה צריך להתרחש, התהליך של מציאת הפתרונות למשבר ההומניטרי שהם נקלעו אליו, או של מציאת פתרונות ארוכי טווח בשלב השיקום, יהיה חייב לקחת אותם בחשבון. חשוב, בואו נעשה הצצה קטנה לתוך הטקסט עצמו. הננו פונים אליכם בהצעה לקיים פגישה בין הוועד המאוחד של הפליטים לבין ועדת המצב. ועדת המצב הייתה בעצם הסוג של, אפשר להגיד, הקבינט של ועד הקהילה, ועדת הפעולה של ועד הקהילה. הננו רואים כהכרחי קיום פגישה זו, נוכח הצורך לבירור שאלות דחופות שוטפות. הננו להדגיש שוועד הפליטים מתנגד לכל סידור שיקבע ביניכם לבין אנשים אשר לא מוסמכים לייצג את ציבור הפליטים בדבר סידורים הנוגעים לפליטים. במילים אחרות הם אומרים, לא כל אחד יכול לייצג אותנו, אנחנו מייצגים את עצמנו. בהמשך המסמך וגם במסמכים אחרים הם מסבירים שהם הגוף הנבחר. במסמכים אחרים גם מצאתי בעצם סוג של פרוטוקול של אספה, שבה הם בעצם עשו תהליך של בחירות דמוקרטיות ובחרו את הנציגים שלהם. ואותה תופעה, אותו נקרא לזה, אותו דפוס, אני מצאתי גם בערים אחרות. אז אנחנו קופצים עכשיו לתל אביב, ואנחנו קופצים כבר לשלב אחר במלחמה, כבר בדצמבר 48', ואנחנו מדברים על, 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 על השלב הבא של המשבר ההומניטרי, ובשלב הבא של המשבר ההומניטרי, הפליטים הפנימיים, כמו שאמרתי, בעצם מוצאים לעצמם פתרונות דיור, הם מוצאים לעצמם פתרונות דיור בכפרים נטושים, כפרים ערבים פלסטינים נטושים בגבול שבין תל אביב ויפו. אחד המפורסמים שבהם זה כפר סלמה, ובעצם פה אנחנו כבר רואים איזשהו ניסיון לקבל הכרה של העירייה לקבוצה הזאת, ובעצם להסדיר את נקרא לזה, את חיי היום-יום של הקהילה הזאת במקום המגורים החדש שלה, באופן כזה, ישירות מול העירייה. אז אפשר לראות כאן שהם מציינים, אני אגדיל לכם את זה, אז אפשר לראות שהם מפנים את המכתב לראש העיר רוקח, למעלה, שימו לב, זה יש כבר סוג של נייר לוגו קטן, ועד כפר סלמה, פה למטה, אפשר לראות משהו, הוא מפתיע, אבל הוא טיפוסי לתקופה, הם בעצם הקימו ועד ואפילו עשו לעצמם לוגו קטן של הוועד, והיה להם איזה מתחותמת שנקרא ועד פליטי הספר בכפר סלמה. אוקיי? ובעצם הם מספרים לרוקח שהתקיימה אספה כללית, באספה התעוררו כל מיני עניינים לגבי העזרה של העירייה לפליטים, והיו נוכחים כמעט כל תושבי השכונה, הם מציינים את זה כי חשוב להם להעביר את המסר שהם בעצם גוף מוכר, גוף שרשאי לקבל הכרה של העירייה. הם מציינים שאישרו את הוועד, צירפו חברים, בעצם הם רוצים לקבל סטטוס של, הייתי אומרת, נציגים שכונתיים לגיטימיים. עכשיו, אני לא אכניס אתכם לכל המורכבות של סיפור כפר סלמה, שמבחינות מסוימות עד היום לא נפטר, חלקים ממנו לא נפטרו עד היום, אני כן אומר שהסיפור בכפר סלמה מסתבך, כי חלק מהכפר הזה, וחלק מהכפר הזה מתחסנים פליטים, שחלקם הגיעו לשם ברשות, וחלקם הגיעו לשם בלי רשות, ואחר כך מביאים לשם עולים, והעולים מקימים את הוועד שלהם, בתופעה הזאת שקבוצות שונות בעצם מקימות לעצמם ועדים ונציגים שונים, כי מתוך מחשבה שלכל קהילה יש את הצרכים הייחודיים שלה, זה דבר שאנחנו נתקלים בו הרבה מאוד, ועוד דבר שנתקלים בו בתקופה הזאת זה בעצם הקושי של העירייה, או הייתי אומרת
הבלבול של העירייה לגבי איך אמורים להתייחס לקבוצה הזאת. רגע, הקבוצה הזאת אמורה להישאר כאן, הם לא אמורים להישאר כאן, מה אנחנו אמורים לעשות איתם? הם נחשבים לתושבים קבועים, הם נחשבים לתושבים ארעיים, אפשר לראות את כל הבלבול הזה. תופעה מעניינת נוספת, זה הפנייה לגורמים בכירים. לפני שהמכתב הזה הוא מכתב, שוב, מכתב טיפוסי, שבו ועד פליטים מסוים פונה לשר המיעוטים והמשטרה, בחור שטרית, אנחנו מדברים עדיין על הממשלה הזמנית, שכן, אנחנו מדברים בסך הכל 3 חודשים אחרי שהוקמה מדינת ישראל, זה באוגוסט, ושימו לב, הרב עמנואל בן ניסן, ועד לפליטים יושבי חסנבק בשכונת מנשיה. פה ממש אפשר לראות איך, שוב, זו התארגנות, בשכונת מנשיה היה הרבה מאוד מתחים סביב הנושא של, הייתה מוטיבציה להרוס את השכונה, היה חשש של רשויות הביטחון ששכונת מנשיה, שהיא מעין שרבול כזה שנכנס לתוך תל אביב, בגלל שעוד לא ידעו איך המלחמה תסתיים, ועוד לא ידעו אם יפו תהיה, לא ידעו אז שיפו תהיה חלק, בסופו של דבר חלק מתל אביב, אז היו כל מיני, אז בעצם נוצרו התנגשויות של אינטרסים פה, כשהם, אנשים האלה מוצאים מקלט בשכונה, שהייתה שכונה מעורבת, יהודית ערבית, והתפנו ממנה התושבים הערבים, ובעצם בתי המקלט האלה הופכים להיות בתים שבעצם הם מרגישים שהרשויות הורסות להם את מקום המקלט הזה, והשיקולים להרוס את זה היה כדי למנוע חזרה, שיקולים של רשויות הביטחון שרצו למנוע חזרה של התושבים הערבים של מנשיה למנשיה, מתוך ניסיון להשפיע על סרטוט הגבולות בסופו של דבר בין יפו לבין תל אביב. אז שימו לב, כאן בעצם המכתב עוסק ממש בזה, פונים לכבודו בעניין הריסת הבתים במנשיה בחסנבק, היות ובשכונה מתגוררים 40 משפחות פליטי ונפגעי המלחמה בשכונות הספר, שמצאו לעצמם נפלט וקורת גג בבתי מנשיה וחסנבק, עתה ישנה סכנה להריסת הבתים מבלי לתת פתרון מתאים, וכן הלאה וכן הלאה. רגע, אוקיי. אני מקפיצה אתכם לרגע גם לירושלים, אני מסתכלת רגע על השעון, אני חושבת שאני בסדר, אני מקפיצה אתכם רגע לירושלים, כי גם ירושלים, כמו שאמרתי בתחילת דבריי, כמו כל הארץ, בעצם אנחנו מדברים על מלחמה שהייתה מלחמה טוטלית והשפיעה על כל הארץ, אבל המחקר שלי הסתכל באופן מיוחד על הערים הגדולות, ששם בכל אחת מהערים הגדולות, בתל אביב, חיפה וירושלים, מסיבות שונות ומסיטואציות שונות נוצרה התופעה הזאת של פליטות פנימית, ופה אנחנו מדברים על פינוי הרובע היהודי בעיר העתיקה בירושלים, ובעצם מה שקורה פה זה ש... בעצם בתהליך של פינוי הרובע היהודי בירושלים, קוראים כמה דברים. קודם כל, הפינוי פה מצד אחד היה יותר מסודר, כי בעצם הייתה כניעה של הרובע, והרשויות בעצם העבירו באופן מסודר חלקים גדולים מתוך שוכני תושבי הרובע לקטמון, לשכונת קטמון. שכונת קטמון הייתה שכונה של מעמד בינוני, גבוה אפילו, מעמד בינוני, בינוני גבוה, ערבית פלסטינית במערב ירושלים, והיא בעצם הייתה, התושביה נסו על נפשם בפברואר כבר, כבר כמה חודשים לפני כן, והבתים היו בתים, היו שם תשתיות טובות, זאת אומרת להבדיל מ... הפליטים בחיפה שמצאו מפלט בחיפה ובתל אביב, שמצאו מקום מקלט בבתי ספר או בבתי כנסת, ולהבדיל מאלה שמצאו מקומות מגורים בכפרים, שהרבה פעמים תשתיות המגורים שם היו מאוד מינימליות, ובלי שירותים סניטריים, לכאורה שכונת קטמון הייתה אמורה להיות פתרון יותר מוצלח מבחינת התנאים הפיזיים,
אבל מה שקורה בשכונת קטמון זה ש... ובכלל במה שקוראים לימים הרכוש הנטוש, תופעה שאנחנו נתקלים בה גם במוסררה וגם בוואדי סאליב, זה שהבתים עצמם, הבתים שהתגוררו בהם המשפחות הפלסטיניות, הם היו בתים מרווחים, גדולים, בסטנדרט בנייה גבוה, אלא שבגלל המשבר ההומניטרי בעצם נדחסו לתוכם. בתוך כל בית כזה, שבמקור היה בית של משפחה אחת, נדחסו עכשיו 4, לפעמים 5 משפחות, ונקלעו למצבים שבהם בכל חדר התגוררה משפחה שלמה, ולפעמים בתוך כל חדר כזה, עוד אחר כך, אני מדברת איתכם עוד במקרה של מוסררה, שאני עכשיו חוקרת את זה במחקר, בהקשרים אחרים, לפעמים אנחנו מדברים על תנאי מחיה שבהם אנשים מתגוררים משפחה של 6 או 7 ו-8 ולפעמים אפילו 10 נפשות בחדר אחד, והחדר הוא אולי גדול, אבל הוא חדר אחד, והמטבח, אם ישנו, הוא משרת את כל המשפחות בתוך המבנה, ושירותים, אם ישנם, משרתים את כל מי שמתגורר במקום הזה, ואין צורך לומר שזה כמובן מייצר סוג של צפיפות בלתי נסבלת, וכמובן שאולי כדאי להזכיר שאנחנו מדברים על מצב שבו יש מלחמה, ויש הפגזות, וצפיפות פירושה ילדים שיוצאים החוצה מהבית, אבל בקיצור, הצפיפות הזאת גם יש בה, היא גם מייצרת סוג של סכנת חיים, משום שיותר, בעצם יותר קשה לגונן על המשפחה, ומתחילה, יש איזה דחיסות כזאת, שבעצם הופכת את החיים למאוד קשים. מה שהופך את הסיטואציה בקטמון לעוד יותר מסובך, והאמת שזה קשה, זה כשאני חושב, אם אני נושמת רגע ונאנח את זה, כי יש כאן קורלציה מסוימת למציאות של ימינו, וזה שבקטמון, חלקים נכבדים מהפליטים של העיר העתיקה בירושלים, נלקחו בשבי. זאת אומרת שהקהילה שהגיעה לקטמון הייתה קהילה שגם עברה טראומה אישית מאוד גדולה, במקרה של 48 לקחו בשבי גברים ומעט מאוד נשים, וגם את הנשים שלקחו אז שחררו מהר מאוד. אני חייבת לומר שהמצב הקטסטרופה שאנחנו עדים לה היום מהבחינה הזאת היא הרבה יותר קשה, אבל מבחינת החוויה של הקהילה העקורה, זאת קהילה שהיא עקורה פעמיים. היא גם עקורה, כי היא בעצם נעקרה ממקום אחד למקום אחר, ועכשיו היא צריכה לארגן את חייה מחדש בתוך סיטואציה מאוד מסובכת של תנאי מחיה, אבל היא גם עקורה משום שהיא עברה תהליך של רמיסה, או כן, היא בעצם נקרעה מבפנים, משום שהיא קהילה במשבר, משום שבעצם הרבה פעמים מנהיגי הקהילה, או דמויות שהיו להם כל מיני תפקידים בקהילה, הם נלקחו בשבי, ובעצם הקהילה הייתה צריכה איכשהו להתחיל לארגן מחדש את חייה, ומבחינות מסוימות גם להתחיל באיזשהו מקום להתחיל לבחור לעצמה מחדש את מנהיגיה, אחר כך לאט לאט משתחררים חלק מהאנשים מהשבי, ואז מצטרפים, ואז מוקמים עוד ועדים, ומהר מאוד נוצרים כמה ועדים בקטמון, לפי המסורת של הייתי אומרת, המסורת היהודית של ריבוי ועדים והתארגנות. ופה ממש אפשר לראות את ההתארגנות, את אחת ההתארגנויות של גוף שקרא לעצמו ועד קטמון העברי, זה גוף שעבר כל מיני גלגולים, הגופים האלה בהתחלה קוראים לעצמם ועד פליטי קטמון, ויש כל מיני גופי, יש כמה ועדי פליטי קטמון, אבל גם פה, כמו שראינו בכפר סלמה, וכמו שראינו במנשיה וחסנבק, מדובר כאן על התארגנות שהיא התארגנות דמוקרטית, זאת אומרת מזמינים את תושבי השכונה לאספה, ובאספה הזאת יש בעצם גם מציגים את הבעיות ואת הצרכים, גם שומעים את האנשים, גם מקיימים בחירות. ובמקרה של ועד קטמון העברית, בעצם מה שבולט זה ההתארגנות הזאת הצליחה בעצם לייצר לעצמה מסלול של קשר
לוועדה שניהלה את ענייני ירושלים, ועדת המוסדות או ועדת ירושלים, השם שלה השתנה בתקופות שונות, זה בעצם הגוף של גוף הממשל שהוקם בירושלים, והם מנהלים משא ומתן נקרא לזה, על הצורה שבה הם יקבלו את הסיוע ההומניטרי. למשל, אני כדוגמה, עלתה שאלה איך הם יוכלו. הסברתי לכם קודם, מדובר על הרבה מאוד משפחות, על בקושי מטבח אחד, וגם מדובר על אנשים שנעקרו ממקורות הפרנסה שלהם, אז איך הם אמורים בכלל לאכול? איך הם אמורים? ובעצם, בהתחלה המחשבה ההגיונית היא, אוקיי, אנחנו נספק להם אוכל, בעצם נקים איזשהו מנגנון של חדר אוכל שכונתי כזה, ונספק להם אוכל, או נספק להם תלושים, ובעצם הם מנהלים משא ומתן, וחלק הרצון שלהם להכניס את החיים שלהם לאיזושהי שגרה בתוך המציאות החדשה, הם יוצאים כנגד הם מוחים כנגד הכוונה בעצם לייצר איזושהי תלות והכפפה שלהם אפילו באופן סימבולי לאוכל שניתן להם, והם דורשים לקבל בעצם את השווה ערך הכספי, כדי שהם יוכלו לאט לאט לארגן לעצמם, למרות התנאים המורכבים והקשים, לארגן לעצמם, להחזיר את החיים שלהם לאיזשהו מסלול, ודווקא העניין של האוכל הופך להיות איזה עניין מאוד מאוד עקרוני של שול, זאת אומרת, בעצם לקבל את התנאים להחזיר את החיים שלהם לאיזשהו מסלול של חיי שגרה. זאת עוד תמונה שקצת ממחישה את המלחמה הזאת, את המציאות ב-48. התמונה הזאת נדמה לי שזה מהפיצוץ ברחוב בן יהודה, אני לא בטוחה ב-100% שזאת התמונה, אבל היא קצת מזכירה תמונות משם. אני אומר שהפליטות הפנימית, זה ההזדמנות שלי לומר, שבעצם הפליטות הפנימית ב-48 היא לא פליטות פנימית, המשבר ההומניטרי ב-48 הוא לא רק משבר הומניטרי, זה פליטות פנימית, הוא גם משבר הומניטרי, שכמו שאתם רואים, פה היה מרכז מסחרי מאוד גדול, אנשים מקורות הפרנסה שלהם נהרסו, וכמובן שהיה בו גם אלמנט מאוד חזק של אובדן חיים. אז זה כל מיני תמונות שקצת ממחישות את הדבר הזה. אוקיי. אז אני בעצם אולי, אני רואה שיש לי עוד 5 דקות, נכון? אטריום? יש לך עד 7 אם אני לא טועה, יש אבל לנו גם זמן לשאלות. אוקיי, אז אני אתחיל, אז אני אולי אגיד, רגע, היה לי פה. שנייה, ברח לי שנייה, אוקיי. אולי לפני שאני אגיע לכמה מילות סיכום שקצת עושות את הרפלקציה על מה שקורה היום, אני מפנה את תשומת לבכם לעוד דפוס של התארגנות במלחמה, שהוא דפוס של אנשים שפרנסתם נפגעה, וגם הם בעצם התארגנו, זאת אומרת, מנגנון התגובה היה מנגנון מאוד דומה, בעצם הייתה התארגנות, הייתה דרישה שבעצם הקבוצה שנפגעה תהיה שותפה בתוך המנגנונים שמונו כדי לטפל במשבר הומניטרי, ובעצם הם מצאו את עצמם מנהלים מסע ומתן על כל מיני דברים קטנים כגדולים, כמו למשל איזה מוצרים יהיו בתוך הקיצוב ומה יהיה המחיר שלהם. בצד שמאל אפשר לראות מסמך שהוא בעצם התארגנות של בעלי בתי קפה, שמנהלים מסע ומתן על אולי רק כדי להמחיש את העניין הזה, מנהלים מסע ומתן על המוצרים שהם יוכלו למכור בבתי הקפה שלהם, נכנסים עד לרמת הרזולוציה של איזה עוגות
ימכרו ואיזה קפה ומה הם ימכרו לצהריים ומה הם ימכרו לערב, והמסמך הזה הוא מסמך של התארגנות האופים, שניהלו דיונים שלמים על איזה לחם ימכרו ובאיזה מחיר ימכרו אותו ומה יהיה המשקל שלו. כל זה רק כדי להמחיש את התופעה הכוללת, שבעצם המלחמה היא מלחמה שיוצרת משבר הומניטרי, שפוגע בשגרת החיים של הרבה מאוד קבוצות, ובעצם הרבה מאוד אנשים שהם חווים פליטות פנימית, הם גם חווים את ההרס של מקור הפרנסה שלהם, והם גם חווים את הצורך להתמודד במצב שבו הקהילה היא נמצאת במצב של, זאת, יש קיצוב, יש בעצם מצב של בלחמה, ובעצם המוצרים הם, יש קיצוב במוצרים, יש פיקוח על המחירים, ויש כמובן כל זה קורה במציאות של מדינה שהיא בהתחלה לא קיימת, מנגנוני מדינה שלא קיימים וכל מיני, ואחר כך מדינה צעירה שבעצם עושה את צעדיה הראשונים. אני חושבת כמה מילים לפני שאני נכנסת לאיזשהו דיון אולי יותר, לפני שאני עושה איזשהו סיכום אולי יותר אקדמי של התופעה הזאת של חוסן קהילתי במצבי משבר, אני רוצה לומר שהתרחש כל ה התרחש אירועי השבעה באוקטובר, כמובן החזירו אותי ל-48, כי זה עולם, זאת מציאות מלחמתית שאני מכירה, ואני חייבת לומר שמבחינות רבות, המציאות של ימינו היא מבחינות מסוימות יותר קשה, והסיבה שהיא יותר קשה, ואני אולי רק אגיד על זה מילה, זה הפגיעה באזרחים, באסון שאנחנו חווים היום, היא פגיעה קשה ביותר ויותר קשה מהפגיעה באזרחים שהייתה ב-48, גם מבחינת סוג הפגיעה, זאת אומרת, הטראומה, הזוועות שהתרחשו ב-7 באוקטובר, והכמות הבלתי נתפסת של אנשים חפים מפשע שמצאו את עצמם ממש במפגש ישיר ומזוויע עם כוחות רצחניים, אבל אפילו אם מסתכלים על רגע, אני עושה זום אאוט, אפילו אם אני מסתכלת טיפה על נתונים כמותיים, אז במלחמת העצמאות, מסתכלים על הנתונים של העבודות, אז אנחנו מדברים על אחוז מאוד גבוה, זאת אומרת, אנחנו מדברים על, לא על אחוז, אנחנו מדברים על אחוז אחד באוכלוסייה שבעצם נהרגו במלחמה הזאת, שזה מספר מטלטל, כן, 6,000 מתוך 650,000, אבל ההבדל הוא שיש שני הבדלים שאני רוצה להצביע עליהם. אחד זה שהחללים של 48 של מלחמת העצמאות הם חללים של נפרסים על פני תקופה של למעלה משנה, לעומת השוק הגדול שכולנו חווינו וחברינו בנגב המערבי חוו ב-7 באוקטובר. ועוד דבר בולט כשמשווים בין שתי הטראומות ובין שני המשברים הנוראיים, זה שב-48 מתוך כ-6,000 חללים, 4,500 הם חיילים ו-1,500 הם אזרחים, קצת פחות מ-1,500 הם אזרחים, ומתוך האזרחים מספר הצעירים הוא יחסית נמוך. כלומר, בין החללים האזרחים, אנחנו מדברים על אוכלוסיות קצת יותר מבוגרות, זה קשור לעובדה שבעצם הרבה מאוד מהחללים האזרחיים ב-48 היו נשים בגילי, או גברים בגילי, 50 עד 70, בשביל לא להגיד את גילי, שבעצם מצאו את עצמם יוצאים החוצה כדי לדאוג לבני המשפחה שלהם, והרבה פעמים דווקא האימהות הצעירות נשארו בבית עם ילדים, אז הם פחות נפגעו מצלפים, זאת אומרת, הייתי אומרת שהטראומה של סוגי האובדנים הם קצת שונים, זה לא משנה את העובדה
אובדנים הם עצומים, ואנחנו מדברים על חברה שלמה שנמצאת באבל, ומתמודדת עם כל הדברים שעכשיו תיארתי, בנוסף לאובדנים המתמידים של המלחמה עצמה. אז כמה מילים על... רגע, אני משום מה לא יודעת למה נעלם לי. אוקיי, אז אני רואה ש... טוב. אוקיי, אז משהו פה לא מסתדר לי עם המצגת, אבל אז אני אגיד כמה מילים לסיום. בהקשר של האתגרים שהדבר הזה מציב בפנינו, כי אחד הדברים שאנחנו מדברים על חוסן קהילתי, כמו שאמרתי, אז אחד מהמדדים החשובים זה הנושא הזה של הון חברתי. זאת אומרת, החוסן הקהילתי מבוסס במידה רבה על מערכות היחסים בתוך הקהילה, ועל היכולת של הקהילה לייצר ממשקים של מערכות יחסים עם מעגלים שסובבים אותה. והמעגלים האלה שסובבים אותה הם נניח מעגלים של קהילות אחרות, נניח הקהילות שבתוכן הן מתארחות, או הקהילות שאיתן יש להן ממשקים קרובים בגלל עניינים של אינטראקציה שקשורה למשבר ההומניטרי שלהם, או שזה יכול להיות אינטראקציה עם גורמים ממסדיים שונים. ואחד השאלות, אחד מהמדדים החשובים לחוסן קהילתי, זה היכולת של כל הרמות האלה של ההון החברתי לבוא לידי ביטוי. זאת אומרת שהאינטראקציה כלפי פנימה מתרחשת טוב, ואחר כך גם נוצרים דפוסים של קשר ושל ערוצי תקשורת אינטראקטיביים בין האנשים שנמצאים במשבר לבין מי שאמורים לסייע להם. אולי בהקשר הזה אני אגיד מילה, שבעצם המחקר שעוסק בחוסן קהילתי שואל את עצמו הרבה פעמים שאלות של מה צריך לקחת בחשבון, מה צריכה לקחת בחשבון הקהילה שמסייעת. אחת התשובות המובהקות זה שהקהילה המסייעת צריכה להיזהר ממצב של, נקרא לזה, של להגיע לקהילה שנמצאת במשבר ולהכתיב לה מה היא צריכה, או לא להיות חשובה מספיק לצרכים שלה. באיזשהו מקום האתגר הגדול הוא לא להפוך את הקהילה שנמצאת במשבר ושנמצאת בסיטואציה מאוד חריגה לקהילה שקולה לא נשמע. אחד הדברים שאני למדתי מ-48 זה שבתחילה קולן לא נשמע, ואז הם התארגנו והם דאגו שקולן יישמע, ואני פחות יודעת מה קורה היום. אני כן יודעת שהמנגנונים של הפינוי עבדו אולי בצורה יותר מסודרת או יותר נוחה, בכל זאת אנשים, בכל זאת אנחנו מדברים על המדינה שיש לה יותר אמצעים, כי יש לה בתי מלון ויש יותר מחתניות, ומצד שני, הייתה תחושה, או המסר שאני שומעת מהרבה מאוד קהילות של אנשים שפגשתי בתוך הסיטואציה הזאת, שהייתה להם ציפייה שהגופים הממשלתיים שכבר התנסו לא פעם בתופעה של פליטות פנימית, כבר יבנו איזה שהם מנגנונים, כאלה שהם מנגנונים של שיתוף צרכים ויותר אינטראקציה ויותר הקשבה, ויש הרבה ביקורת על זה שהמערכות המדינתיות הן מסורבלות והן לא קשובות מספיק והן לא מספיק מייצרות את האינטראקציה הזאת שיש ציפייה. וכמובן יש את השאלה הגדולה שעולה בהקשר של החברה הישראלית, של מצד אחד החברה האזרחית שרוצה מאוד לסייע ולתרום, ומצד שני אי-סביעות הרצון שעולה לא פעם בקרב ישראלים שאומרים, מה, אין מדינה? מה פתאום החברה האזרחית צריכה לעשות את כל הדברים האלה? אז תנו לי להגיד על זה רק מילה אחת מהפרספקטיבה של 48, ואז אני אסיים. אני אומר ככה שבמצב האופטימלי, גם חברה אזרחית וגם מדינה, נכון שיתפקדו במצבים האלה. יש יתרונות לחברה האזרחית שיכולה לייצר הקשרים יותר אינטימיים ולהיות יותר קשובה, אולי לצרכים יותר פרטניים, וזה גם מאפשר לחברה לגלות סולידריות. זה כמובן לא אמור לבוא על חשבון מנגנוני מדינה שיעשו את חלקם והתפקדו בתוך המערך הזה. אני כן אומר על 48,
באופן מפתיע, למרות שהדימוי שלנו של 48 הוא דימוי של סולידריות וקולקטיביזם וחברה מגויסת, היו הרבה גילויים של חוסר סולידריות כלפי פליטות פנימית. וההסבר לזה הוא שזאת א' הייתה חברה חדשה, הרבה אנשים לא כל כך הכירו אחד השני, הם באו מעולמות שונים, וגם היה משבר קולוסלי כולל. זאת אומרת שכשפליטים פלשו לבית ספר, אז הילדים של הבית ספר הזה יסובבו ברחוב והיו חשופים לסכנות, או כשפליטים פלשו לבניין ולחדר מדרגות, הצפיפות הייתה מאוד קשה והמון אנשים היו על הקצה, ואני חייבת לומר ש... אם אני רוצה לסיים בטון אופטימי או בטון יותר חיובי, אני אומר שיש יותר גילויים של סולידריות והדה של כלל החברה האזרחית בישראל היום כלפי הפליטים, הקהילות המפונות, לעומת הרבה מאוד גילויים של ביקור והסתייגות שאני פגשתי ב-48. אולי על זה נוכל להרחיב קצת שלב של השאלות, אם תהיינה כאלה. פרופסור פאולה, אני רק מזכיר לך להתייחס לשאלות שנשאלו ב-Q&A. אוקיי. אז השתמשו במילה השואה, וגם האם שר המיעוטים לא טיפל רק בענייני המיעוטים כמו... זה מעניין. אז זה... הוא היה שר המשטרה והמיעוטים. שואלים כאן, מישהו איתי אומר, מעניין שכבר בשנת 48 השתמשו במילה שואה, האמת שלא לא חשבתי על זה, וזה מעניין באמת, לא, האמת שלא הקדשתי איזו מחשבה של הטרמינולוגיה שבה הם מתארים את המשבר של עצמם, אבל הסיבה שהם פונים לבחור שטרית היא לא מקרית, כי בחור שטרית היה לא רק שר המיעוטים, הוא היה שר המשטרה והמיעוטים, אבל מה שיותר חשוב זה שהוא היה שר ספרדי, ומה שהיום היינו קוראים מזרחי, ובעצם הוא היה דמות מוכרת בקרב יהודים יוצאי ארצות האסלאם, או ארצות המזרח התיכון בעיקר, חלק מהקהילות האלה שהתגוררו בגבול המפותל של יפו תל אביב, היו קהילות שמוצאן היה מהמרחב, הרבה מסוריה, בקהילות שהזיקה, שהם הרגישו זיקה מסוימת לבחור שקרי דווקא, נגיד קרן התימנים, יוצאי תימן, אז אני חושבת שלא במקרה, אם אני צריכה לשער למה הם פונים דווקא אליו, אז אני מרשה לעצמי לשער שהפנייה אליו הייתה כי הם הרגישו שיש להם ערוץ ישיר אליו. זה מעניין, יחד עם זאת לציין, ש... פה ושם גם מוצאים פניות לבן גוריון עצמו. זאת אומרת, זה מעניין לראות למי מהבחירים פונים, ואיך הבחירים עונים. ואני חייבת לומר שבולט ההבדל בין האמפתיה שמגלה בחור שטרית, השר הספרדי בממשלה הזמנית, לעומת ההסתייגות שמגלים אנשים שונים בתוך עיריית תל אביב למשל. עוד דבר מעניין אולי בהקשר הזה, אני יודעת אולי זה לא נשאל, אבל זה משתמע מתוך השאלה, אני כבר רואה שהשאלות שלי, התשובות שלי יהיו ארוכות מדי, אבל אני אגיד על זה בכל זאת משהו, למשל בחיפה זה מאוד בולט, שבהתחלה הפליטים הפנימיים מצליחים פחות להגיע אל תוך המוקדי הכוח של ועד הקהילה, ואחר כך ככל שהאלימות עולה במעלה מורדות הכרמל, מצטרפים אל תוך התופעה של הפליטות הפנימית, גם הייתי אומרת תושבים ששייכים למעמדות סוציו-אקונומיים יותר גבוהים בקהילה. וכשהם מקימים לעצמם קואליציה משותפת, את אותו ועד מאוחד של פליטי חיפה, איכשהו מצליחים לשים רגל בדלת ולהגיע לפגישות עם הרשויות. זאת אומרת, ממש אפשר לראות איך הרשתות החברתיות משחקות פה תפקיד ביכולת לקיים, להציף את הצרכים ולקדם אותם. אז שואלים פה האם בתמונה בפינוי הרוב היו נציגים מהצלב האדום והסהר האדום? אני חייב לומר שלדעתי לא, האמת כן, אוקיי, אז כן, יש שם תמונה שכן, אז קודם כל תודה, אתם מסיבים את תשומת ליבי לדברים שלא שמתי לב אליהם עד עכשיו.
הצלב האדום, זאת, אם כן, זה בגלל שזו תמונה מתוך הרובע היהודי עצמו, זאת אומרת, מתוך העיר העתיקה עצמה. הם לא מילאו תפקיד בצד היהודי, אוקיי? אבל כן. והאם יש הבדל בהמשגה בין פליטים פנימיים לעקורים פנימיים? המושג המקובל, בוא נגיד, המושג שהוכר על ידי האומות המאוחדות בשנות ה-90, וגם נכנס בעצם לסוג של הסדרה משפטית, זה IDPs, Internally Displaced Persons. אז בדרך כלל נהוג לתרגם את זה לעברית כפליטות פנימית, אבל לפעמים אנחנו מדברים גם על עקורים פנימיים, בגלל שהמושג Displaced Persons הוא מושג שנעשה בו שימוש, התרגום שלו, המושג Displaced, מקורו בשלהי מלחמת, מושג שאני נתקלתי בו, בוא נגיד, הוא נעשה בו שימוש עולמי בשלהי מלחמת העולם השנייה, והעקורים היהודים במחנות, במחנות העקורים באירופה, המושג שהשתמשו, התרגום לעברית, displaced, היה עקורים. אז לדעתי אין כאן, אין הבדל בהמשגה. שואלים כאן המון שאלות, ואני כבר רואה שאני ממש לא אספיק הכל, אז אני מראש מתנצלת על מה שאני לא אספיק, ואם זאת שאלה שהיא ממש בוערת, אז שלחו לי מייל, אני אנסה לענות. אז שואלים כאן, האם יכול להיות שיש השפעה של רשתות חברתיות וקלות של כלי תחבורה על הסולידריות? האמת שזאת שאלה שמעסיקה אותי המון, אני לא סוציולוגית, והאמת שהיינו אני לא בטוחה שרשתות חברתיות זה איזשהו מדד לסולידריות, או בוא נגיד זה לא פחות מזה מדד בוא נגיד אנחנו יודעים שהחברה הישראלית הייתה בשסע קשה מאוד לפני המלחמה הזאת. אני חושבת ההסבר שלי, בוא נגיד, יש לי הסבר יותר טוב ללמה לא הייתה הרבה, למה נתקלתי בתופעות של ניכור והיעדר סולידריות ב-48, יש לי הסברים יותר טובים, וזה מה שהסברתי קודם, שכל הקהילה עצמה נמצאת במשבר, ושזו חברה צעירה, ויש עדיין אנשים שאין להם, הם לא פיתחו עדיין איזשהו סוג של אפיניטי אחד עם השני. החברה הישראלית כנראה ב-75 שנה כן פיתחה את זה. אני גם חושבת שיש איזשהו, התפתח איזשהו די-אן-איי ישראלי, שאנשים יש להם צורך להיות מעורבים באיזשהו צורה כשיש משבר. אולי זה סוג של תרפיה עצמית. זה עושה לנו טוב ברמה האישית, אבל אני מרגישה שהתשובה שלי לא מספיק טובה פה. איכשהו, זאת בהחלט שאלת מחקר טובה לאיזשהו סטודנט או סטודנטית שיש לכם, אז, או שנמצאים כאן. אז הסיפור הזה של סולידריות ישראלית על ציר של זמן, זה דבר שהוא בהחלט שווה מחקר, ואני אשמח להיות מישהו שקוראת את המחקר ונהנית ממנו, לא בטוחה שיש, אני אשמח לתרום את הפרספקטיבה שלי. שאלה של יניב, האם תוכלי לפרט עוד המגזר העסקי בכלל, בתחום המלונאות בפרט? וואו, יש לי המון מה לפרט על זה, יניב. אני לא בטוחה שאני אספיק, כי זה כבר 9 ודקה, אבל אני רק אומר שהיו ניסיונות מסוימים להכניס פליטים פנימיים לבתי מלון. בוא נגיד פליטים ברי מזל נכנסו, ולא שלא, היו פה ושם, היו מקרים שהכניסו אותם, היו גם ניסיונות להגיע לאזורים, בעיקר בחיפה, ובהחלט היו מסעים ומתנים בין בעלי בתי המלון או התאגדות בתי המלון, לבין הרשויות השונות. יש לי הרבה חומרים על זה, אם זה מעניין אותך, יניב. ואני גם אמר עוד משהו מעניין על זה, שיש תופעה של בעלי הפנסיונים שמתארגנים. פנסיונים זה מין, זה הייתי אומרת, הוורסיה של הצימרים של פעם, ואחת התופעות שמתרחשות סביב הדבר הזה, זה שמוצאים את עצמם פתאום חיילים פולשים לפנסיונים, לפעמים בפנסיונים האלה בעצם חיילים מגיעים, הם מוצאים את עצמם בעצם משמשים כסוג של בסיסים זמניים לחיילים,
והרבה פעמים הם בעצם, לא רק שהפרנסה שלהם נפגעת, גם הרכוש שלהם נפגע. ואז פתאום הם מבינים שהם צריכים להתארגן כנגד הנזקים שהצבא עושה להם. אז יש חיכוכים בין בעלי הפנסיונים, אבל זה מעניין לראות, רק בהקשר הזה אני אולי אסכם פה, כי זה כבר 9 ו-2 דקות, אני אגיד ככה ש... אני אגיד, אולי אני אגיד רק על העניין הזה ש... בין ההתארגנויות המשונות שנתקלתי בהן במלחמה הזאת, זה התארגנות של בעלי בתי הקפה והפנסיונים, מסעדות בתי קפה ופנסיונים. זאת אומרת, משום מה, בעלי בתי הקפה, המסעדות והפנסיונים מבינים שאם הם יעשו קואליציה מן ארגון גג של נפגעי מלחמה, אולי הם יצליחו להשיג יותר. אז כן, בהחלט יש את ה... הייתי אומרת, יש את הסקטור העסקי הזה, שהוא... שהפרנסה שלו תלויה בימי שגרה. ואז כמובן שהם צריכים, ההתארגנות שלהם היא בהחלט התארגנות, גם יש להם נכסים שהמלחמה נדרשת להם, בין אם זה פליטים פנימיים ובין אם זה צבא, וגם אין להם את הטובין שהם צריכים כדי להמשיך ולתפקד. יש דיונים שלמים על האם צריך לאפשר לדברים כאלה להמשיך להתקיים בימי שגרה, בימי מלחמה או לא, האם זה שומר על המורל, דיונים שלמים סביב הדבר הזה. מה שבטוח זה שאפשר ממש לראות את האינטראקציה של האזרחים עם הרשויות בתוך סיטואציה של מלחמה, שאולי אפשר לומר ששם נזרעו הזרעים הראשונים של המיומנות הישראלית להתמודד עם מצבים משבר מלחמתיים. אני חושבת שבמידה רבה החברה האזרחית בישראל כיום, מפגינה מיומנויות מאוד גבוהות, ויכול להיות שזה פשוט תוצאה של 75 שנות ניסיון. אוקיי, אז אני יודעת שלא עניתי על כל השאלות, ואני מתנצלת על כך, אבל כמו שאמרתי, אני, אם מישהו או מישהי מאוד סקרנים, אז תשלחו לי מייל ואני אשתדל לענות.